קודם כל, התייחסות שלך, עוצמה יהודית מקבלת החלטה כעת לחזור לעניינים, כרגיל. טוב מאוד. שיחזרו, יש הרבה עבודה. יש הרבה עבודה, וזה אומר מה? זה אומר ש... אתה יודע, יש אצבעות בכנסת, יש תקציב להעביר. אני בטוח שגם השרים במשרדיהם וחברי הכנסת בוועדותיהם, יש להם לא מעט עבודה. קדימה. התייחסות שלך למצב הביטחוני ולאירוע הזה, אמרת כאן באולפן לפני כמה ימים שצריך להמתין בסבלנות לתגובות, ומי שחשב שאולי לא יקרה שום דבר, בסופו של דבר סיכול ממוקד, שלושה בכירי הג'יהאד האסלאמי מחוסלים. נכון מאוד, את הדברים האלה צריך לעשות בשכל. ולפי מה שנכון למדינת ישראל, ולא לפי מה שנכון בנוח לארגוני הטרור. וראש הממשלה מוכיח בפעם ה-9,000, שהוא לא נותן לשום שיקול, יהא אשר יהא, לפגוע בנושא של ביטחון המדינה, וזה בעיניו ערך עליון, ובאמת צורת הניהול שלו ושל שר הביטחון את האירוע הזה, היא באמת ראויה לכל הכבוד והערכה. כן, חבר הכנסת מלביצקי, אנחנו כשבע שעות לאחר תחילת המבצע, הדרום משותק לחלוטין, זאת ללא רקטה אחת שאפילו נורתה. זה נכון לדעתך הייתה הסגירה ההרמטית הזאת של הדרום? בעיניי בהחלט, מכיוון שיצאו פה למבצע. האמירה הזאת היא גם כן, היא אומרת משהו כלפי הצד השני. זה לא אנחנו ירינו לכם ועכשיו אנחנו נחכה ונראה מה אתם תעשו. אנחנו יצאנו למבצע, אושר גיוס מילואים כשצריך, ניתנו כבר הנחיות לפיקוד, הכל ביחד. זאת אומרת, ישראל מגיעה מוכנה לאירוע ארוחה. ואני חושב שזה מצוין, זה בדיוק מה שצריך. אנחנו הצד היוזם ולא הצד המגיב, וטוב שכך.